שואלו תלמידו שרשים בר יוחאי, מפני מה נסחייבו ישראל שבסדר כלויו. אומר להם, אם הוא אתם, אומרו מפני שאיננו סדות שלו יסור ראשו. אם כן שבשושן יהורגו, שחולאים לא יהורגו. אומר להם, תשתחו לצלם, הם לא יעשו ללפונים. צריך להבין, מה השאלה מפני מה נסחייבו ישראל כלויו, באיזה הדור כלויו. הומון היה ראש קטן, מה מפני? כי הוא היה רוידף על כלל ישראל, כי אנחנו מכירים את זה, אנחנו יודעים את זה גם בדורנו. צריך לחפש סיבות למה הם גוזרים גזירס על כלל ישראל. כל זה לא מועיל. ודאי שהיה מולק וכל שבטום וקימוסם, אני מנגינוסם, כל היום רק חושבים רועס על כלל ישראל. כמו שאמר לו, גפי דירו מוי, בואו נחסין לנו, בואו סלקין, וגם צבאי זה. אנחנו רואים את זה בחוש, מה? ארציס כלל ישראל. אין פסיעה אחת שלא על כלל ישראל. יש לפעמים אור הספונים, הקדוש ברוך הוא בגולס, מיציץ מן החרקים, משגר מן החלוינס. מה זה חרקים? מה זה חלוינס? חרקים זה סדק צער. חלוינס, יש שיעור של חלוין בבסרה. לפעמים יש כויסל מבדיל, עד שלא עושים לו בו, שנזכה לאור הספונים גלויה. אבל אפילו בגולס, לפעמים זוכים, שקדוש ברוך הוא מיציץ מן החרקים. ולפעמים זה ישראל זוכים, אז יש חלוינס, זה יותר. הם משגיח מן החלוינס, ואם לא, לפחות הפוחס מיציץ מן החרקים. על כל פונים, מפני מה נסחייבו? זה השאלה, אם לא היו נסחייבים, לא היה עוזר כל סויני ישראל הכי גדולים. זה הולך מפני מה נסחייבו. אז שואלים, ודאי שהם סויני ישראל, ודאי, אבל לא זה הסיבה. הסיבה זה מה כלל ישראל נסחייבו.